בסקירה היום אנחנו מדברים על תיק גב ושלוקר, כפפות ותיק זנב. מתחילים. טוב, אז אנחנו באמצע החורף, בחוץ יש מבול וקצת מלחמה. במקום לצלם טיולים, החלטתי לשתף אתכם קצת בציוד שאני משתמש בו. כשרק התחלתי לרכוב לפני 3 שנים, מהר מאוד רכשתי מכל הבא ליד ואת כל מה שהמליצו לי, בלי להבין בכלל אם המוצר מתאים לי, או בכלל אם יהיה בו שימוש ברכיבות. כל לינק שהיו שמים לציוד עם קופון מסין, ישר הייתי רוכש בלי לדעת שמאחורי כל לינק, לפעמים מסתתרים לא מעט אינטרסים. אז היום 3 שנים אחרי אני קצת יותר מנוסה והרבה יותר מבין מה אני צריך, אני פחות קונה מלינקים עם קופונים ובעיקר מסתמך על המלצות של חברים בתחום. לפני שנצלול לאיזה ציוד מונח לפניכם על השולחן, אתן לכם כמה כללי אצבע שכדאי לשמור עליהם. דבר ראשון, מי שלחוץ משלם יקר מניסיון. אם תקנו הכל ברגע האחרון, יהיה לכם יותר קשה לחכות למבצע או אפילו להזמין מחול. שימו לב שהזמנה מחול לא תמיד זולה יותר. תבדקו את שער הדולר או את שער היורו, שימו לב אם יש מיסים. בהרבה מקרים תמצאו שההפרש בין הארץ לחול זניח. אלא אם אתם מביאים את זה איתכם במזוודה. תעשו סקר שוק, יש המון חנויות טובות בארץ, משלוחים, מבצעים, תבדקו איפה הכי משתלם וחכו למבצעים, יש כל הזמן. שימו לב שלא כל מה שמתאים לאחד מתאים לאחר, איפה שאפשר תמדדו, תבדקו דגמים שונים של יצרנים שונים ותגיעו להחלטה מושכלת שתתאים לכם. בקשה קטנה ממני, אם אתם נהנים מהסרטונים שלי, אשמח שתירשמו כמנויים. בשבילכם זה קליק קטן, מבטיח לכם שבשבילי זה המון. למחמירים אפשר גם ללחוץ על הפעמון, כדי לקבל עדכון כל פעם שעולה סרטון חדש. אז שנייה לפני שמתחילים, בואו נעשה סדר. על כל המוצרים שתראו בסרטון, שילמתי מכיסי הפרטי, לא קיבלתי אותם לסקירה במתנה ואני לא מרוויח כסף אם תקנו אותם, זה ממש לא מעניין אותי. אני ממליץ עליהם כי הם טובים ושווים את הכסף, והלוואי שהייתי רואה סרטון כזה כשהייתי חדש בתחום. בסקירה היום אנחנו מדברים על תיק גב ושלוקר, כפפות ותיק זנב. אם לא בא לכם לראות את הכל, אתם יכולים לראות את הפרקים השונים בטיימליין פה למטה, ללחוץ על הפרק שמעניין אתכם, וזה יקפיץ אתכם בדיוק לנקודה שאתם רוצים בזמן הנכון בווידאו. אז בואו נתחיל מהתיק. זה אחד התיקים שסביר שתראו הכי הרבה סביבכם בטיולים, פשוט כי להרבה רוכבים יש אותו. התיק הזה הוא תיק של קליים, וכן, אומרים קליים ולא קלים, והדגם שלו הוא נקפק. למי שלא מכיר את קליים, זו חברה אמריקאית בבעלות תאגיד פולאריס, נחשבת לאחת מהטובות בתחום של ייצור ציוד לרוכבי אופנועים. חזרה לתיק. מדובר על תיק גב ורסטילי מאוד, עם תא גדול לשלוקר או לפטופ עד גודל בינוני, וסך הכל בנפח 13 ליטר. את השלוקר תצטרכו לקנות בנפרד, או לקנות את הגרסה של התיק שמגיעה עם השלוקר, ועולה קצת יותר. לי יש שלוקר של שורש שקניתי בחנות שלהם, ואני מאוד ממליץ לקנות אותו בנפרד. לתיק יש תא ייעודי למשקף אבק, שכולל מטלית, ככה שלא תאבדו אותה אף פעם, כמוני. יש לו גם תיק כלים נשלף, אם אתם רוצים לסחוב איתכם כלים על הגב, ויש לו מקום ייעודי בתיק, שאפשר להכניס אותו ולהבטיח ככה שלא יעוף. בתא התחתון של התיק, תוכלו להכניס את כל השטויות והדברים הקטנים שאתם רוצים, לדרמנים, משקפיים, כל מיני חומרים לתיקונים בכביש ובשביל. ואם אתם רוצים לתפוס בקבוק מים ברשתות, זה גם אפשרי, רק שימו לב להבטיח אותו, כי הרצועות האלה, הרשתות, הן פתוחות מלמטה. אז תסמכו עליי שזה יעוף לכם אם לא תאבטחו את זה כמו שצריך. ברווח שבין התאים אפשר להכניס כובעים או כל מיני פריטי ביגוד ולשמור עליהם ככה שלא יעופו לכם, כי מפה זה סגור. אז מה אני אוהב בתיק הזה? הכתפיות שלו הן גדולות ורחבות. זה מונע כאבים בכתפיים ברכיבות ארוכות. בנוסף, הסגירה של הקליפס, שהיא גם מאוד קלה, כי הוא גדול ועם כפפות אין בעיה, היא מורידה המון עומס ומשקל מהכתפיים, וגם אחרי כמה שעות איתו על הגב, אני לפעמים שוכח שהוא עדיין עליי. שימו לב, גם יש לכם משרוקית בכתפייה השמאלית. למרות שהוא נראה גדול וארוך כזה, הגזרה שלו בנויה ככה שהוא מסתיים ממש מעל התחת, הוא לא מפריע בעמידה והוא לא מפריע בישיבה. הרוחסנים שלו הם חזקים מאוד ונורא נוחים להשתמש בהם עם כפפות, הם גדולים כאלה ואין בעיה להכניס בהם את האצבעות. יש מקום מצוין לשלוקר, להעביר אותו, את הצינור של השלוקר פה, יש לו אפילו מין פאוץ' כזה ששומר עליו מאבק. התיק הזה מגיע עם 5 שנות אחריות של קליים,
וזו אחריות שהיא שווה במיוחד, כי על כל אבזם שישבר או קרע בתיק או משהו שפתאום ייפרם לכם, אתם מרימים טלפון ליבואן, הוא פותח קריאה מול קליים העולמית, והם פשוט מחליפים לכם את התיק בלי לשאול הרבה שאלות. זה שווה במיוחד, וזה תופס ל5 שנים. אני קניתי את התיק הזה באוף-רוד בתל אביב, עלה לסביב 400 שקל, בלי השלוקר כמובן, יש מגוון צבעים, שחור, צהוב, כתום, אפילו ורוד. אם תרצו גרסה עם שלוקר זה כבר יעלה לכם 569 שקלים, ואם הנפח של התיק הזה לא מספיק בשבילכם ואני בספק, אז יש גם דגם גדול יותר. אז זהו, סיימנו עם התיק. אם יש לכם שאלות, תכתבו אותם בתגובות, אני מבטיח להתייחס, ובואו נעבור לכפפות. טוב, אז עכשיו אנחנו מדברים על הכפפות. גם הכפפות האלה הן כפפות של קליים, שאני מאוד מאוד אוהב. בפועל יש לי 3 סטים שונים, יש לי כפפות קיץ לכביש של אלפיין סטאר, שאני רוכב איתם יום יום לעבודה. יש לי כפפות חורף לגשם, אבות כאלה ומרופדות של לרד, שעושות עבודה מצוינת. ויש לי את הכפפות האלה שאיתם אני רוכב בשטח. הדגם הוא דגם דקר פרו של קליים, שתכף אספר לכם עליהם. בעצם עד שהשתדרגתי לכפפות האלה, רכבתי עם כל מיני כפפות אינדורו כאלה, דקות מבעד, הן נורא נוחות ומעובראות, מצד שני לא ממש מגנות על היד. הכפפות של קליים הן ליגה אחרת מכל מה שהיה לי עד עכשיו. יש להם פה כזה ריפוד משובח לאנשים שנופלים הרבה כמוני, גם בכף היד, כי זה האזור שחוטף בדרך כלל את המכות. הגפה שלהם מיוצרת מאור עיזים, בשילוב בד נמתח, ככה שההתאמה פה היא מושלמת, הן יושבות ולופתות את היד כמו שצריך, אבל זה לא מונע לעשות שום פעולה או שום משהו שרוצים לעשות עם האופנוע, הן לא עוצרות את התנועה, הן מאוד מאוד מעובררות בזכות החורים שיש פה בהגפה וגם בזכות הבד שעוזר מאוד לנדף זיעה ולהכניס אוויר, וגם בימים נורא חמים שאני עושה מאמץ מאוד מאוד גדול, אז אני לא מרגיש זיעה ופחות יבלות. היה לי קצת קשה להתרגל לתחושה הזאת שהן נורא מחזיקות את האצבעות. בהתחלה חשבתי שהן אפילו קטנות עליי, אמרתי אולי אני אמכור אותם יד שנייה, אבל ברכיבה השלישית הם כבר קיבלו את הצורה של היד, נמתחו בגודל המתאים, וזה כפפות שהיום יהיה לי קשה מאוד להיפרד מהם. קלות כפפות מאוד, איכותיות מאוד, הסקוטשים של הסגירה חזקים מאוד, והם גם לא מראים סימנים של שחיקה כמו בהרבה סקוטשים של כפפות אחרות שבסוף מפסיקים לתפוס, וגם הטבעות של המתיחה הן חזקות מאוד ומחוברות חזק, ככה שגם אם מותחים טיפה חזק, עדיין לא יקרה כלום ואין פחד שמשהו יקרה. אז אתם שואלים איך הן עובדות עם סמארטפונים. בואו נראה. רגע, נעשה טביעת אצבע, כי טביעת אצבע לא תעבוד לי עם כפפה, ניסיתי, תאמינו לי. אז הן עובדות מצוין, הכל עובד כמו שצריך. הנה אני עובר על המיילים, אפליקציות, מה שאתם לא רוצים, נוטיפיקציות, וואטסאפ. כמובן שבשטח יהיה לכם קצת קשה להקליד, אבל בואו, לא צריך להקליד, מספיק לנווט, או מקסימום לכתוב משהו בווייז כשצריך, בלי להוריד את הכפפה. אז כמה עולות הכפפות האלה? אני שילמתי עליהן קרוב ל-300 שקלים, גם באוף-רוד בתל אביב. אפשר למצוא אותן אולי היום בקצת פחות שמה לדעתי, ב-200 ומשהו. המחיר שלהם באתר של קליים הוא $75. אז זה מקרה מצוין שלא שווה לקנות את זה בחול, כי ההפרש פשוט לא מצדיק את עצמו. אני מאוד ממליץ עליהם, אני מאוד מרוצה מהם. לרוב אני גם פשוט לא לוקח את הכפפות כביש שלי כשאני יודע שאני הולך לצאת לשטח, אני משתמש בהם גם ככפפות כביש עד שאני מגיע לשטח. לא הכי בטיחותי ולא הכי ממוגן, אבל לי נוח ככה. זהו, אם יש לכם שאלות, משהו על הכפפות, אתם מוזמנים גם פה לכתוב לי בתגובות, ואני מבטיח שאני יענה לכולם. גימי קטן וחשוב שיש לכפפה הזאת ולא ציינתי עד עכשיו, אם תצליחו לראות, יש פה בעצם וישר כזה על כפפה שמאל, שבעצם מאפשר לעשות את התנועה הזאת,
ולהוריד מים שהצטברו על המשקף. אני לא ניסיתי לראות אם זה עובד, אבל זה בהחלט גימיק חמוד שמגניב. זה לגבי הכפפות. אם יש שאלות, לכתוב לי בתגובות. יאללה, אנחנו עוברים לתיק. טוב, אז הפריט האחרון שנדבר עליו בסרטון הזה זה תיק זנב שקניתי יד שנייה, אבל תכלס, אם הייתי יודע כמה הוא מוצלח, בהחלט הייתי שוקל לקנות חדש. אני מדבר על תיק זנב של Mad Dog. אז בואו נדבר קצת על Mad Dog. למי שלא מכיר את Mad Dog, של אלון בן דוד, חברה ישראלית, מייצר את התיקים שלו ברמת הגולן, הוא מתמחה בייצור תיקים לכל סוגי האופנועים והמון סוגים של תיקים. אלון הוא רוכב בעצמו, שזה כבר טוב, כי הוא מבין את הצורך שלנו, והוא יודע מה בדרך כלל הבעיות שאנחנו סובלים מהם. למה צריך בכלל תיק זנב? כי שם אנחנו שמים את כל מה שאנחנו לא רוצים לסחוב בתיק הגב, ויכול להיכנס, בטח לטיול של יום אחד, ערכת עזרה ראשונה, פנימית, כל מיני כפפות לתיקונים וחם צוואר ורצועות קשירה ומטעמים לקסדות, ואני אפילו לוקח פה את התיק כלים שלי שחיזקתי אותו יותר מדי ועכשיו הוא לא יוצא, אבל הכל נכנס פה. לטיולים של יום אחד אני לוקח את התיק הזה, לטיולים ארוכים יותר אני שם תיק יותר גדול. אז לתיק הזה יש תא מרכזי בנפח 14 ליטר, אבל אם אתם צריכים יותר מקום, יש לו פה רוחצן שמאפשר לו לצמוח לגובה, ואז מוסיף לו 7 ליטר והוא נהיה תיק של 21 ליטר, שזה כבר נפח מכובד מאוד. בגרסה שלי יש שני כיסים קטנים בצדדים, אחד בכל צד, אפשר בכיף לאחסן בהם לדרמן או מדבקות או איזולירבנד, כל מיני דברים כאלה. בגרסה החדשה שאצל אלון באתר, הכיסים האלה קצת יותר גדולים. בנוסף, בגרסה החדשה יש על החלק העליון כיס נוסף להכניס בו כל מיני דברים, ובתחתית התיק תמצאו כיס נוסף נסתר להכניס את היריעה נגד גשם, ואז להגן על התיק מפני גשם. אצלי אין את זה, אבל עדיין. מה אני אוהב בתיק הזה? קודם כל, האבזמים שלו חזקים מאוד, והם גם קשורים לתיק בצורה כזאת שלא נקרעת. בהרבה מאוד מהתיקים, בטח אלה שקניתי מאלי אקספרס בתחילת הדרך, האבזמים האלה היו נקראים מהתפירה שלהם לתיק, בגלל העומס המאוד גדול שרכיבות שטח והרבה ציוד בתוך התיק מפעילים עליהם. אז פה זה לא נקרא, אני כבר שנה ומשהו עם התיק ושום דבר עוד לא התחיל אפילו להיפתח. גם הקליפסים חזקים מאוד, והדרך שבה אפשר להסליק את הסקוטשים היא לא פחות מגאונית בעיניי. בעצם אני יכול לשחק עם המתיחה של הרצועה מאוד מאוד בקלות, ולא משנה כמה נשאר לי, תמיד אני יכול להסליק את זה ככה שזה לא יתנפנף לי על האופנוע, וזה בעיניי לא פחות מגאוני וסופר שימושי. מחוץ לתיק תמצאו 4 טבעות קשירה שאפשר להשתמש בהן כדי לקשור רצועות קשירה ולהוסיף עוד ציוד או עוד תיקים למעלה. התיק הזה אומנם נראה תיק רך, אבל הוא, גם כשהוא ריק הוא עומד, שומר על הצורה שלו. יש פה כל מיני חיזוקים בדפנות שאלון מוסיף כדי שהתיק ישמור על הצורה ויהיה נוח ושומר על צורה גם כשהוא ריק. היתרון הגדול של התיק הזה, או היתרון הגדול של אלון, זה שהוא נמצא איתנו בישראל, מדבר עברית. אפשר לפנות אליו כל תקלה או כל בעיה שתהיה בתיק, אבזם שנקרא, משהו שנשבר, גם אם זה במסגרת האחריות וגם אם לא. אלון תמיד מטפל בכל הפניות ודואג שכל העובדים יצאו מרוצים. לי התיק הזה עלה 500 שקל ביד שנייה, לקנות אותו חדש יעלה 645, לדעתי שווה כל שקל. אפשר למצוא את זה באתר של אלון, אני אשים לכם אותו למטה בתיאור. אם יש לכם שאלות לגבי התיק או לגבי אחד המוצרים שדיברנו עליהם, אתם מוזמנים לכתוב לי בתגובות ואני אתייחס. בגדול סיימנו, מקווה שלא יצא ארוך מדי. יש לי עוד מוצרים שאפשר לדבר עליהם, אתם מוזמנים לכתוב לי בתגובות מה מעניין אתכם ואני אקשקש עליהם
סרטון הבא, מגפיים, נעליים, קסדות, אפילו מצלמות שאתם יודעים שאני אוהב, כל מה שעולה לכם בראש. אני מזמין אתכם להצטרף לקהילה שלנו. אדוונצ'רים מתחילים בשטח, בפייסבוק או בוואטסאפ, אני אשים לכם את הלינקים למטה בתיאור. מהקהילה שלנו בעצם יוצאים כל הטיולים, הדרכות רכיבה שונות, כל מיני תכנים מעניינים, שאלות, תשובות, מה שלא רוצים ורוצים להתייעץ, אתם מוזמנים לקהילה שלנו. זהו, אל תשכחו לשים עוקב, לרכב בזהירות, בטח בחורף, ותודה שצפיתם עד הסוף, באמת, אני מאוד מעריך את זה.